כתוב בתחילת הפרשה, מקרוב להתחלה, שהמלאכים באים לבשר לשרה קודם שבשנה הבאה היא תלד בן. אז אומרים, זה אברהם אבינו שקיבל אותם, ויאמרו איה שרה אשתך, ויאמר הנה באוהל. רש"י אומר, הנה באוהל זה באמת לא יודע כמה שהיא צנועה, כדי לחבב אותה על אברהם. אחד שזוכה לאישה צנועה, הוא מאוד מאוד, זה מרבה את האהבה שלו לאשתו, זה מחבב את האישה לאיש. ככה כיוונו המלאכים. בכל אופן יש תופעה מיוחדת בתורה שכתוב ויאמרו אליו איה שרה אשתך. על המילה אליו יש 3 נקודות למעלה, בתוך הספר תורה כתוב 3 נקודות, על האלף ועל היוד ועל הוו. על הלמד אין שם נקודה למעלה, רק על האלף, היוד והוו, אותיות איו. אז רש"י כותב בשם חז"ל שיש מצווה לאורח להתעניין, לשאול על הבעל הבית וגם על בעלת הבית. אז כמו שעל פי פשט שואלים איה שרה אשתך, איפה שרה? עם הכוונה הפנימית שלהם לחבב אותם, בכל אופן שואלים על פי פשט איפה נמצאת שרה. אנחנו רוצים לומר לה שלום, גם להודות לה, גם על הכנסת האורחים שלה. היות שיש נקודות על 3 אותיות, אז דורשים את הניקוד. על רוב האותיות יש נקודות, ככה רש"י מסביר, דורשים את הניקוד. הניקוד זה האותיות איו. רש"י אומר שכמו שיש מצווה לשאול את האיש של האישה, כך יש מצווה לשאול את האישה לאיש. רצו גם לשאול את שרה איו אברהם. מה שכתוב בפסוק זה איה שרה. כמו שיש איה שרה, יש פה רמוז איו אברהם. איפה נמצא אברהם? עכשיו זה פלא פלואים. מה זה איו אברהם? הרי מדברים עם אברהם אבינו, רואים אותו. שרה לא רואים, אז איה שרה אשתך. מה זה איו אברהם? אז מסביר בעל ההילולה של י"א חשוון, אמור עיניים, שהיות ששרה אימנו היא גם בחינת עמדית גליה, כמו רחל אימנו. רחל אימנו היא עיקר עמדית גליה. אבל בעצם כל אישה, במיוחד ביחס לבעלה, היא עמדית גליה, שלא אומר שהבעל יחסית הוא עמדית גליה. כלומר שכל בעל הוא כמו לאה, וכל אישה היא כמו רחל. הבעל הוא עמדית גליה והאישה עמדית גליה, והמלאכים אין להם השגה בשורש נשמת אברהם אבינו, ורוצים להבין, גם וורט מעניין מאוד, מלאכים יש להם שליחות לעשות. מבצעים את השליחות בנאמנות, אבל אין להם השגה באמת באותן נשמות, במיוחד נשמות של צדיקים כמו אברהם אבינו. אין להם השגה בשורש שלהם, אין להם השגה למה באמת מגיע להם כל הדברים הטובים שהם באו בשליחות לעשות, לבשר לשרה בן, שגם אברהם בן כמובן, לרפות את אברהם, זה יום השלישי למילה שלו היה חולה וחדש, צריך לרפות אותו. אין להם השגה, ורוצים להבין מי זה אברהם הזה, שאנחנו נשלחים אליו. אז איפה אפשר לראות את השורש של אברהם? המלאכים רוצים. אז הוא אומר וורט מאוד מאוד יפה,
שבאשתו, אם יראו את אשתו, אז האישה משקפת, היא מגלה, זה נקרא עלמא דאיתגליא, שהאישה מגלה את השורש של הבעל, שככה הם לא יכולים לראות ישירות, רק דרך האישה. לכן רוצים לשאול את האישה, מה שלא באמת צריכים לשאול את האישה, איפה נמצא אברהם? היו אברהם, רואים את אברהם. אבל היו זה כמו היה מקום כבודו, היה שרה אשתך. רוצים לראות ולהשיג את שורש הנשמה של הצדיקים של הזוג הזה, ובפרט של אברהם אבינו. לכן כמו ששואלים את אברהם, היה שרה אשתך, שזה גם כן לא השרה רק למטה בתוך הגוף, זה השורש נשמה שלה. היה שרה אשתך, כמו היה מקום כבודו. אותו הדבר רוצים להבין דרכה דווקא את שורש נשמת אברהם אבינו. לכן שואלים, לא ששואלים אותה בפה איפה נמצא אברהם, רק מסתכלים עליה, וההסתכלות הזאת שמסתכלים על שרה, זה נקרא היו אברהם, איפה נמצא אברהם, איפה השורש של אברהם. פירוש יפה, כאילו זה בגלל בלי הפירוש הזה זה מאוד מאוד קשה להבין את זה, מה זה לשאול את, מה רוצים לשאול את שרה, איפה נמצא אברהם. אז אם כן, האישה שהיא כנסת ישראל, היא מסמלת את כנסת ישראל, את השכינה הקדושה, היא העלמא דאיתגליא של האיש, והשם הוא איש מלחמה, ואנחנו כולנו האישה והכלה של הקדוש ברוך הוא. התפקיד שלנו זה באמת שהאיש ישתקף בנו.